יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקנו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. Shama